שלום, שמי אבנר ברנע ואני הולך ללמד אתכם קורס בנושא מודיעין עסקי תחרותי במסגרת תוכנית ה-MBA בקריה האקדמית אונו. אני בחרתי שהמצגת תשווה בין מודיעין עסקי תחרותי לבין מודיעין ממלכתי כדי להסביר טוב יותר את התחום של מודיעין עסקי תחרותי, מאחר ובסך הכל מדובר ב שתי דיסציפלינות שהן מאוד מאוד דומות. יותר נכון שהדיסציפלינה של מודיעין עסקי תחרותי במידה רבה לוקחת חלק מהמאפיינים שלה מהמודיעין הממלכתי. ואנחנו נשמע בהמשך איך המודיעין העסקי תחרותי מתנהל, כל זאת תוך כדי השוואה עם פעילות של מודיעין ממלכתי. בחרתי לבחור ולפתוח במתקפת הטרור של מה שנקרא 9-11, 11 בספטמבר 2001, ואני רוצה להציג לכם את תמצית האירועים כדי שאנחנו נוכל מהם לראות איך אנחנו מתקדמים. את האירוע כולם פחות או יותר מכירים, רק כדי להזכיר, מדובר בחטיפה של 4 מטוסים אמריקאים שהתרחשה ב-11 בספטמבר 2001. שני מטוסים התנגשו במגדלי התאומים, אחד התנגש בפנטגון והרביעי היה מיועד לבית הלבן והוא התרסק בפנסילבניה. מספר אנשים שנהרגו 2,973, מספר גבוה ביותר, זאת בעצם נחשבת למתקפת הטרור החמורה ביותר בהיסטוריה, ובוודאי בהיסטוריה של ארצות הברית. לנושא שלנו, אולי נגיד 2-3 מילים, קודם כל, מדובר באירוע שבניגוד למה שחושבים, היו לגביו התראות קודמות, מדובר בתהליך תכנון ארוך, של ארגון אל-קאידה, שהסוף שלו היה הפיגוע. הם בעצם באו עם רעיון מבצעי מאוד מתוחכם, שאומר אנחנו רוצים בעיקר להרוס את מגדלי התאומים, והדרך הנבחרת לעשות את זה, זה להטמין למעלה במגדלים מטענים גדולים מאוד, שיביאו להתכה של הבניינים שהם מפלדה ולקריסה שלהם. ומהתוכנית האופרטיבית הזאת, מהמטרה האופרטיבית, הם הגיעו לתוכנית של חטיפת מטוסים. אני תכף אספר כמה דברים על ההיערכות שלהם, אבל אולי נגיד דבר אחר חשוב, שבספטמבר 2004, רק 3 שנים אחרי זה, או לא רק, 3 שנים אחרי זה, ועדת החקירה של הקונגרס פרסמה את המסקנות שלה. זה לא שהם חקרו את העניין במשך 3 שנים, הם בעצם חקרו את הנושא במשך שנה, לקח להם שנתיים למנות את הוועדה, והמסקנות של ועדת החקירה יוצגו בתמונה הבאה. אני רוצה רק לומר, נעשה איזשהו מחקר לבדוק מי האנשים שקנו את הדוח של ועדת החקירה. הדוח הזה הוא דוח שפורסם בספר, שניתן היה לרכוש אותו בכל החנויות בארצות הברית, בחנויות ספרים, והתברר להם דבר מאוד מעניין, שאחוז משמעותי מהרוכשים של הספר, זה אנשים שהם בדרג, הגדירו את עצמם בשאלונים, כאנשים שנמצאים בדרג ניהולי בכיר, ועוסקים בייעוץ ארגוני. והנושא הזה באמת עורר שאלות, למה דווקא האנשים האלה היו אחוז ניכר מרוכשי הספר, והתברר שהסיבה היא שהספר הזה נותן הצצה מאוד עמוקה לאיך ארגונים עובדים, איך ארגונים צריכים לעבוד, ואיך ארגונים צריכים לעבוד כדי לעשות שימוש נכון במידע כדי לקבל החלטות מבצעיות.